אולימפיאדת סאול 1988 משודרת במימון חברת קוקה קולה. שלום לכם וצהריים טובים. במוקד השידור הישיר שלנו היום התעמלות קבוצתית לנשים, תרגילי החובה. אנחנו נראה את המתעמלות הרוסיות הטוענות לכתר, את הצ'כיות והמתעמלות מקוריאה וגם קבוצה מעורבת של 5 מתעמלות ממערב גרמניה, מאוסטרליה וגם את רויטל שרון שלנו. נקווה שהבימאי באולם ההתעמלות יראה לנו ולעולם כולו את המתעמלות שלנו. אגב, המכשיר הראשון עליו תתחרה רויטל שרון יהיה הקורה. והמוקד השני שלנו יהיה באולם הרמת המשקולות, משם נשדר את הגמר למשקל עד 56 קילוגרם. אך לפני כן עדכון קצר. ההפתעה המרעישה של היום שייכת לנבחרת הכדורגל של זמביה שהביסה את נבחרת איטליה הטוענת לכתר בתוצאה 4-0. וירדיס וחבריו יצטרכו אם כן להשתפר מאוד אם ברצונם להישאר בתמונת טורניר הכדורגל האולימפי. ומכאן לישראלים ולאכזבות. המתאגרף הישראלי אהרון יעקובשווילי נוצח על ידי יריבו המזרח גרמני סוון אוטקה במשקל עד 75 קילוגרם והוצא מן התחרות. המתאבק אבן ברנשטיין נוצח אף הוא על ידי פרנק פיצ'מן מאוסטריה במשקל 90 קילוגרם בסגנון יווני רומי, וגם ברנשטיין הוצא ממעגל התחרויות. גם לשני הקלעים שלנו לא היה יום מוצלח במיוחד. בתחרות הקליעה למטרה רובה חופשי דורג אדי פפירוב במקום ה-27 עם 594 נקודות, ויצחק יונסי דורג במקום ה-52 עם 584 נקודות. במקום הראשון ובמדליות הזהב זכה מירוסלב ורגה מצ'כיה שצבר 600 נקודות מתוך 600 האפשריות. במדליית הכסף זכה יונג צ'ול צ'ה מסין שצבר 598 נקודות, ובמדליית הארד זכה אטילה זהוני מהונגריה עם 597 נקודות. מחר יוכנסו למעגל התחרויות 3 הטניסאים שלנו. עמוס מנסדורף הוגבל לשחק נגד הקוריאני ג'ין סון יו, שחר פרקיס ישחק נגד חביר פרנה מארגנטינה, ולגלעד בלום זימנה ההגרלה את היריב הקשה ביותר אולי, ג'רמי פייטס מאנגליה. עד כאן אם כן העדכונים, ומכאן נעבור לאולם ההתעמלות בסאול לשדרנו דני לבנשטיין וז'קי וישניה. ערב טוב לכם, זהו שידור מספר 3 שלנו מאולם ההתעמלות. ברוכים הבאים אלינו לסאול. אנחנו בדיוק בתרגיל הקרקע הראשון של הסובייטיות. זוהי